ערב טוב, ברוכים הבאים למפגש ה-12 בקורס מבוא לסטטיסטיקה והסתברות תלמידי מדעים. אנחנו מפגש אחד לפני הסוף, ואנחנו נעסוק היום בנושא האחרון, והוא משתנה מקרי רציף. אז בואו נתחיל לעבוד. יפה, אז כמו שהבטחתי, הנושא האחרון, אמרתי כבר בשבוע שעבר, יחידה 9, יש בה שני נושאים. הנושא הראשון היה משתנה מקרי דו-ממדי, זה עשינו בשבוע שעבר, ועכשיו אנחנו עוברים לנושא השני, שהוא משתנה מקרי חד-ממדי רציף. זאת אומרת, דבר ראשון, אנחנו חוזרים אחורה למשתנה מקרי חד-ממדי, אבל אם היחידה 8 עסקנו במשתנה מקרי חד-ממדי בדיד, אנחנו עוברים עכשיו לדון במשתנה רציף. יפה, אני רואה שאתם נכנסים. רק תכתבו שאתם שומעים ורואים כמו שצריך, שאני יודע שהכל תקין. יפה, אז בואו נראה. מתי אנחנו בכלל נתקלים במשתנה מקרי רציף? כן, אז למשל, אם ניקח משתנה מקרי שיהיה, אם X יהיה למשל, זמן ההמתנה, בתור לרופא. היום זה מאוד אקטואלי. יפה. או בואו ניקח משתנה אחר, Y, שהוא משקל תינוק בלידתו. כן? מה שמאפיין משתנה מקרי רציף, בעצם בדיוק כמו שאמרנו ביחידה 5. כן? אנחנו סוגרים מעגלים. הערכים הם לא בדידים, אלא מהווים איזשהו רצף. כן? זמן זה דבר שהוא לא בדיד. משקל זה דבר שהוא לא בדיד. בואו ניקח עוד דוגמה. ניקח משתנה T, יהיה הזווית בה נעצר מחוג. נגיד, מחוג שעון או מחוג. מחוג, הנה כזה, אם יש לי, יש לי פה איזשהו מחוג שמסתובב, את רולט אם אתם רוצים, ואני מסתכלת על הזווית שלו מהחלק החיובי של ציר ה-X. זה T. אז גם הזווית הזאת, זה משתנה מקרי שיכול לנוע בין. אם אנחנו מודדים בעלות מ-0 ל-360, אם ברדיאנים מ-0 עד 2 פאי. ושוב, זה טווח של ערכים, זה לא ערכים בדידים, זה רצף. ולכן כל המקרים האלה, אלו משתנים מקריים רציפים. יפה. עכשיו, איך אנחנו מטפלים במשתנה מקרי שהוא רציף? אז הדבר הראשון שבעצם מהווה את השינוי הכי גדול מבחינתנו, הוא שבמשתנה מקרי רציף, ההסתברות לקבל ערך ספציפי, שווה לאפס. כלומר, אם אני אשאל אתכם, אם אני אסתכל על X שהוא זמן ההמתנה בתור לרופא, ואני אשאל מה ההסתברות ש-X יהיה שווה ל-10, כן, 10 דקות, אז התשובה היא 0. מה ההסתברות ש-T יהיה 30 מעלות? 0. מה ההסתברות שתינוק ישקל בלידתו 3 קילו ו-300 גרם? 0. תמיד, ההסתברות לערך ספציפי היא 0. זה לא מסתדר לנו כל כך בראש, כי מה, ברור שיכול להיות שהזווית תהיה 30 מעלות, וברור שתינוק יכול לשקול בלידתו 3 קילו ו-300 גרם, וברור שיכול להיות שאני אחכה בתור לרופא 10 דקות. נכון, הדבר הזה יכול לקרות, אבל ההסתברות שזה יקרה היא 0. עכשיו, לאור העובדה הזאת, בעצם כל מה שעשינו במשתנה מקרי חד-ממדי, מאבד כן? זה כמו בלון שמוציאים ממנו את האוויר. למה? איך תיארנו משתנה מקרי בדיד?
הייתה לנו פונקציית הסתברות. מה היה לנו בפונקציית ההסתברות? היו לנו ערכים, ולכל ערך את ההסתברות לקבל אותו. אבל פה אנחנו אומרים במפורש שההסתברות לקבל ערך ספציפי היא 0. בסדר? לכן אנחנו צריכים לחשוב על, צריכה להיות דרך אחרת לתאר משתנה מקרי רציף. רוחמה שואלת מה ההיגיון. ההיגיון נובע מהעובדה שזה בלתי אפשרי שיהיה כאן הסתברות חיובית. בסדר? אני לא רוצה להיכנס למתמטיקה הקצת יותר עמוקה שיושבת מאחורי זה. קצת מופיע ביחידה, ומעבר לזה ספרים של קורס קצת יותר, יש את קורס תורת ההסתברות שהוא קצת יותר מתקדם, שם זה מוסבר יותר לעומק. מוזמנים לקרוא מי שזה באמת מדיר את, מפריע לו, כי זה באמת בעייתי הקונפליקט הזה. יפה. אז איך אנחנו מטפלים בנושא? דבר שאנחנו, לאור העובדה הזאת, אנחנו תמיד נשאל על ההסתברות לאיזשהו תחום של ערכים. כן? מה ההסתברות שאני אחכה לרופא בין 10 ל-10 וחצי דקות? רוחמה, נכון, גם במשתנה גיאומטרי מקבל אינסוף ערכים, אבל יש הבדל. במשתנה גיאומטרי יש לנו אינסוף מסוג בין מניה, מה שנקרא, לא יודעת אם למד קורס בדיסקרטית, אבל וכאן האינסוף שלנו מדרגה אחת יותר גבוה, כן? א', אפס וא', אבל בואו לא נעבור לקורס בתורת הקבוצות, נשאר בענייננו. יפה. אז יפה, אמרנו איך אנחנו מציגים כאן את ההתפלגות. ובכן, יש לנו, אנחנו מציגים את ההתפלגות לא בעזרת פונקציית ההסתברות, אלא בעזרת פונקציית צפיפות. מסמנים אותה ב-F קטן של X. אגב, זה נמצא בעמוד 27 ביחידה. ובכן, מה זאת פונקציה צפיפות? אז פונקציה צפיפות זאת פונקציה המוגדרת על כל הישר הממשי ומקיימת שני תנאים. דבר ראשון, היא צריכה להיות אי שלילית. כלומר, f של x גדול או שווה מ-0 לכל x. והדבר השני, השטח מתחת לגרף הפונקציה, שווה ל-1. פונקציית צפיפות, כדי שפונקציית נוכל להגיד שהיא פונקציית צפיפות, היא צריכה לקיים שני תנאים. דבר ראשון, היא צריכה להיות אי שלילית, ודבר שני, השטח מתחת לגרף שלה חייב להיות שווה ל-1. עכשיו, איך מפונקציית הצפיפות נדע לחשב הסתברויות? אז אם זאת למשל פונקציית הצפיפות שלנו, אז אם אני מסתכלת ואני רוצה לדעת למשל, הנה הערך A והנה הערך B, ואני רוצה לדעת מה ההסתברות ש-X, שזאת פונקציית הצפיפות שלו, יקבל ערך בין A ל-B. הטענה היא שאם אני אסתכל עכשיו על השטח, אז זה השטח שבין A ל-B,
זאת ההסתברות. וזה מסביר לנו גם מדוע אנחנו דורשים את התנאי השני. נכון? כי אם אנחנו מדברים על שטח כעל הסתברות, אז אנחנו רוצים שההסתברות ש-X יקבל ערך כלשהו תהיה 1. נכון? לא יותר גדולה מ-1 ולא פחות מ-1. עכשיו, מה זה מזכיר לכם התפיסה הזאת ששטח זה הסתברות? ושוב, אני מזכירה שאנחנו סוגרים מעגלים עם יחידה 5. למה זה מתאים שם? דימה, יש שווה, אבל עוד מעט נראה. למשל, אם זה גדול שווה, קטן שווה. יש, אבל זה לא רלוונטי, עוד מעט נראה שזה לא חשוב אם יש שם את השווה או אין את השווה. אז נכון, גם רז וגם מיטל אומרים לי בהיסטוגרמה, נכון. הרעיון ששטח זה הסתברות מאוד, כן, הולך יחד עם מה שראינו בהיסטוגרמה, ששם שטח היה השכיחות. ובדיוק, למה הייתי עם היסטוגרמה? היסטוגרמה הייתה התיאור הגרפי של משתנה מקרי רציף ביחידה 5. בסדר? לכן אנחנו הולכים על אותו עיקרון. שטח זה מה שמייצג לנו אז את השכיחות, עכשיו את ההסתברות. יפה. עכשיו, לכל משתנה מקרי, אנחנו מצמידים חוץ מפונקציית הצפיפות עוד פונקציה, פונקציה שנקראת פונקציית ההתפלגות המצטברת. רגע, אני אכתוב את זה מתחת לאולפן 8. פונקציית התפלגות מצטברת, אנחנו מסמנים ב-F גדול של X. עכשיו, פונקציית התפלגות מצטברת בעיקרון היה, הוגדרה גם ביחידה 8 למשתנה מקרי בדיד. רק שבמשתנה מקרי בדיד, הפונקציה הזאת לא תורמת לנו שום דבר כמעט, ולכן לא הוזכרה שם ו... כמעט ולא משתמשים במשתנה מקרי בדיד בפונקציית התפלגות מצטברת. לעומת זאת, במשתנה מקרי רציף יש לה חשיבות נכבדת. מה זאת פונקציית התפלגות המצטברת, שאגב מופיעה בעמוד 29? אז פונקציית ההתפלגות המצטברת, F גדול של X, מוגדרת להיות ההסתברות שהמשתנה המקרי X יקבל ערך שהוא קטן שווה מ-X קטן. כלומר, כמה הסתברות סברתי עד עכשיו, עד לערך X? כמה הסתברות יש לי שמאלה ל-X? כן? שוב, מאוד מזכיר את השכיחות המצטברת שהייתה לנו ביחידה 5. כמה שכיחות צברנו עד עכשיו? כן? כשאנחנו מתחילים מהקטן, מהערכים הקטנים לערכים הגדולים. עכשיו, למה פה כל כך, למה משתנה מקרי רציף יש חשיבות לפונקציית ההתפלגות המצטברת? כן? אם אני באה ואני רוצה לחשב את ההסתברות שאיזשהו משתנה מקרי X יקבל את הערכים בין A ל-B. ומה שאני יודעת על המשתנה הזה, הוא את פונקציית ההתפלגות המצטברת שלו, F גדול. איך בעזרת פונקציית ההתפלגות המצטברת, אני יכולה לחשב את ההסתברות הזו? מה שאתם חושבים, אני אעשה לנו איזה ציור עזר.
טוב, אז אני רואה ש... די מענה ואוחמה טענה שהוא גנב לה את התשובה, ונכון. אכן, ההסתברות ש-X יהיה בין A ל-B, כן? שווה ל-F גדול של B, פחות F גדול של A. כלומר, ההתפלגות המצטברת עד B, פחות ההתפלגות המצטברת עד A. למה? מה זאת פונקציית ההתפלגות המצטברת? זה בעצם השטח שמאלה לערך שעליו אנחנו מתייחסים. אז בואו נראה. F גדול של B בעצם מייצג עבורנו את השטח, בואו נסמן, בואו ניקח את זה מאלה. השטח הזה. זה F גדול של B. בואו נראה, השטח שמאלה ל-B. מה ההסתברות ש-X יהיה קטן או שווה מ-B? זה כל הערכים עד B. מה זה F של A? בואו נסמן את זה בצבע הזה. זה כל השטח שמאלה ל-A. עכשיו מה אני אומרת? קחו את השטח הירוק, תורידו ממנו את השטח האדום. עם מה נשארנו? נשארנו בדיוק עם השטח מתחת לגרף בין A ל-B. ומה שאמרנו, שמוגדרת להיות ההסתברות ש-X יהיה בין A ל-B. בסדר, אז גם זה ראוי ל... מסגרת. בסדר? כלומר, אם אני יודעת את פונקציית ההתפלגות המצטברת, אני למעשה יודעת לחשב הסתברויות עבור המשתנה המקרי הזה. כל הסתברות שתרצו. יופי. עכשיו, אז אם כך, בשביל לחשב הסתברות, אני צריכה להיות מסוגלת לחשב שטח מתחת לגרף. מכיוון שבקורס הזה אין תנאי קדם לידיעת אינטגרלים, אז אנחנו לא יודעים אינטגרלים. גם אם אנחנו יודעים, אנחנו שוכחים שאנחנו יודעים. ולכן אנחנו נצטמצם, אנחנו נדון בשני מקרים בלבד, שבהם ידיעה או אי ידיעת אינטגרלים לא משנה את התמונה. אז באיזה שני מקרים אנחנו נדון? המקרה הראשון, אלה פונקציות צפיפות שמורכבות מקווים ישרים. נקראות לינאריות למקוטעים. בפונקציות כאלה, כדי לחשב שטח מתחת לגרף, צריך להיזכר רק בשיעורי הגיאומטריה אני כבר לא זוכרת באיזה כיתה לומדים את זה, תחילת התיכון לדעתי, או סליחה, חטיבה אפילו. כן, שטח משולח, שטח מלבן, שטח טרפז, אולי אפילו לפני החטיבה. כן, שם אין שום צורך להשתמש באינטגרלים. הסוג השני, המקרה השני בו נדון, הוא התפלגות נורמלית, שנרחיב עליה את הדיבור כשנגיע אליה, אבל בעיקרון, פונקציית הצפיפות של משתנה נורמלי, גם מי שיודע אינטגרלים לא יודע לעשות אינטגרל שלה, אינטגרל מסוים, ולכן יודע לא יודע נמצאים באותה סירה. אז זה שני המקרים שאנחנו דנים בהם בקורס. לכל מי שכרגע נבהל ואמר, יואו, עכשיו אני צריך להיזכר איך עושים אינטגרל, לא, לא צריך. לא פה. אז בואו נתחיל עם המקרה הראשון של פונקציות צפיפות שהן לינאריות למקוטעים.
יפה. ואנחנו נלך בעזרת, נעבור על הנושא בעזרת דוגמה. אז הדוגמה שלנו היא כזו. באיור הבא, נתונה פונקציה צפיפות, של משתנה מקרי X. בסדר? והנה האיור. בסדר, אז זה היו. בסדר? האדום זאת פונקציית הצפיפות. השחור זה הצירים שלנו. כן, מיטל, את האינטגרלים נשאיר לחזי. יפה. בואו נתחיל לשאול שאלות אחרי שציירנו את הציור המדהים הזה. אז בסעיף א', מה שאני מבקשת זה, מצאו את K. K זה הגובה של הקטע האופקי בפונקציה. בעזרת מה אני יכולה למצוא את K? חמה, לא הבנתי את השאלה, מה זאת אומרת שהמרחב הוא בין 2 ל-3 ו-1? המרחק. בין 2 ל-3 לציר ה-X, בדרך כלל המרחק הוא 1. ואז שטח משולש ש-K הוא הגובה. ומה איתו בשטח המשולש הזה? עולה, בואו נזכר. איפה זה היה? פה. לא. כאן. מה הדרישות שלנו מפונקציה צפיפות? לא, אמרנו פונקציה צפיפות צריכה להיות אי שלילית, והשטח מתחת לגרף הפונקציה שווה ל-1. איך אנחנו יכולים להיעזר בזה כדי, ובעובדה שכתוב לנו שמה שמצויר פה זה פונקציה צפיפות, כדי למצוא את K? רוחמה, הנתון זה מה שמצויר, שזאת פונקציית הצפיפות, בסדר? היא A, כן? היא 0 כשהיא לא בין 0 ל-3, בין 0 ל-2 זה הישר המצויר, בין 2 ל-3 היא קבועה בערך K, זהו, זה הנתון. זה הנתונים, זה לא נתון.
עדי, מה כמובן דרך בי פחות A כפול הגובה, כל זה לחלק ל-2. אני לא יודעת מי זה בי ו-A פה. יפה, מיטל אומרת לנו לחשב את שטח הטרפז, להשוות אותו ל-1. נכון, כלומר, מה שמיטל אומרת, הדרישה השנייה מפונקציה צפיפות, זה שהשטח מתחת לגרף יהיה שווה ל-1. הנה? מה אצלנו השטח מתחת לגרף? אז אצלנו השטח מתחת לגרף זה באמת הטרפז הזה. בואו ננסה לצבוע אותו, כן? זה השטח מתחת לגרף, נכון? אז השטח הזה חייב להיות שווה ל-1. כדי שבאמת מה שמצויר לנו פה תהיה פונקציה צפיפות, אחרת זאת לא פונקציה צפיפות. יפה, מדהימה כבר כתב לנו 2K חלקי 2. עשית את זה על ידי חלוקה למשולש ומלבן. הבנתי, דימה. בסדר, אז דימה כתב לנו תשובה שמחשבת את השטח על ידי חלוקה, הוא חלק את זה למשולש עד 2, ואז שטח משולש זה גובה כפול בסיס חלקי 2, אז 2 כפול K חלקי 2, ועוד השטח של המלבן, שזה בסיס כפול גובה, 1 כפול K, ודרש הכל יהיה שווה ל-1. זאת אפשרות אחת, כן? אז דימה הציע שיהיה לנו 2 כפול K חלקי 2, ועוד 1 כפול K שווה ל-1. זה מתבסס על זה שזה המשולש, וזה המלבן. או אפשרות נוספת זה פשוט לחשב שטח טרפז. אז תרחם שטח טרפז, זה סכום הבסיסים כפול הגובה חלקי 2. אז שטח טרפז, נעשה את זה ככה. אז הבסיס התחתון הוא 3, ועוד הבסיס העליון שהוא 1, כפול הגובה K חלקי 2. וכל זה צריך להיות שווה ל-1. זה טרפז. טוב, אני רואה בצ'אט שיש לכם בהפרעות בשידור. עוד מעט שהטכנאי יגיע, אני מבקש ממנו לבדוק מה קורה. ובכן, בכל מקרה, כן, אנחנו מגיעים לאותה תשובה, באיזה דרך שתחשבו את השטח, בכל מקרה, אנחנו מקבלים ש-K הוא חצי. בסדר? אז שימו לב, הרעיון הוא ששטח של פונקציה, שטח מתחת לגרף של פונקציה צפיפות חייב להיות שווה ל-1, ובעזרתו אנחנו מוצאים את K. בסדר? זה מה שאפשר לנו לפתור את הסעיף הזה. יפה. אז עכשיו מצאנו את K. סעיף ב' לשמור את פונקציית הצפיפות בצורה מה ששווה ל-1 זה השטח מתחת לגרף. בסדר, הגרף שלנו, בואו נצייר את זה עוד פעם כאן בקווים, בקו חופשי. זו פונקציית הצפיפות שלנו. בסדר? אני מסתכלת על השטח מתחת לגרף הפונקציה. השטח מתחת לגרף הפונקציה זה השטח מתחת, נכון?
כל מה שהוא בין מעל, מתחת לאפס או מעל לשלוש, אין שטח, נכון? הפונקציה היא שווה לאפס. אבל השטח שיש לנו הוא מתחת לטרפז, כאן. השטח הזה. השטח הזה, אני רוצה שהוא יהיה שווה לאחד. עכשיו מבקשים ממני לרשום את פונקציית הצפיפות בצורה מפורשת. אז בעיקרון פונקציית הצפיפות יש לה בעצם שלושה ענפים. בסדר? יש מה שקורה בין 0 ל-2, מה שקורה בין 2 ל-3 ומה שקורה בכל מקום אחר. זאת אומרת, יש לי מה הערך של פונקציית הצפיפות כש-x גדול או שווה מ-0 וקטן מ-2, מה קורה כש-x גדול או שווה מ-2 וקטן מ-3, או קטן שווה זה לא כל כך עקרוני, ובכל מקום אחר. אז בכל מקום אחר הערך הוא 0. כן, דימה, פונקציית מוטלעת או פונקציית ענפים. יפה. מה הערך פונקציית הצפיפות עבור x'ים שהם בין 2 ל-3? אני מסתכלת על x שנמצא פה בין 2 ל-3. מה הערך פונקציית הצפיפות? נכון רז, אז רב כותב לי חצי, נכון? בין 2 ל-3, פונקציית הצפיפות היא ישר מקביל לציר x וגובה חצי. משה, לא 1.5, חצי. יפה. ומה קורה כש-x הוא בין 0 ל-2? כש-x בין 0 ל-2, הפונקציה שלנו היא ישר. לא, יעקב, אנחנו לא בשטח עכשיו. בסדר, אנחנו בפונקציית הצפיפות. פונקציית הצפיפות זאת הפונקציה שמצוירת כאן בקו האדום. אני רוצה לתאר את מה שמצויר לי בסרטוט, פשוט בכתיב מתמטי, לא בציור, בנוסחה. בין 0 ל-2 יש לי קו ישר, נכון, דימה, שמשוואתו y שווה x חלקי 4. למה? שימו לב, זה ישר שחותך את ציר y ב-0, ולכן ה-b שלו, החותך עם ציר y הוא 0, והשיפוע הוא חצי חלקי 2. כן, או אם אתם רוצים, מציאת משוואה של ישר העובר דרך שתי נקודות, כן? 0, 0 ו-2 חצי. מטעה, לא הבנת איך מגיעים למספרים האלה. לחצי שרשמתי כאן, או ל-x חלקי 4. עוד פעם, אני מנסה כרגע לתאר את הפונקציה שמצוירת פה במשוואות.
בסדר? אז בין 2 ל-3, הפונקציה שלי היא מספר קבוע, נכון? לכל x שניקח בין 2 ל-3, ערך הפונקציה הוא חצי. זה מה שמתואר פה. ובין 0 ל-2 יש לי קו ישר שמתחיל ב-0, 0 ומסתיים ב-2 חצי. בסדר? אני לא רוצה כרגע להיכנס למציאת משוואה של קו ישר. אני חושבת שזה משהו ש... שאנחנו רוצים לבד, שאתם כבר, מי שלא זוכר, ירענן את עצמו לבד. מה שאני רוצה בסעיף ב' זה לרשום את הפונקציה שמצוירת כאן בגרף בצורה מתמטית, בעזרת משוואה. בסדר? זאת פונקציית ענפים, פונקציה מוטלת, יש לה, כן? היא שווה ל-0 עבור כל x שקטן מ-0 או כל x שגדול מ-3. זה מה שכתבנו פה באחרת. כש-x הוא בין 2 ל-3 היא שווה לחצי, וכש-x הוא בין 0 ל-2 היא שווה ל-x חלקי 4. בסדר? מי שהנושא הזה של פונקציות שרשומות כהתלאה ומשוואות של קו ישר לא זכור לו, אין ברירה, צריך לעשות את התזכורת הזאת באופן עצמאי. בסעיף ג' אני מבקשת לרשום את פונקציית ההתפלגות המצטברת. כלומר את f גדול של x. עכשיו אני מזכירה, פונקציית ההתפלגות המצטברת אוספת עבורנו שטח. אז למשל, בואו, לפני שאנחנו רושמים אותה בצורה מפורשת, אני רוצה לשאול, מה זה f גדול של... מה זה f גדול של מינוס 1? מה ערך פונקציית ההתפלגות המצטברת במינוס 1? אידי x חלקי 4 כי שיפוע הקו הזה הוא רבע. כן? y שווה ל-ax ועוד b, a פה הוא רבע. כן? דלתא y חלקי דלתא x, חצי חלקי 2. אז משה אומר לי 0, זה לא שהפונקציה לא מוגדרת שם, היא מאוד מוגדרת שם. פונקציית הצפיפות מוגדרת שם וגם פונקציית ההתפלגות המצטברת מוגדרת שם. פונקציית הצפיפות מוגדרת להיות 0. כן? והשטח עד למינוס 1 הוא 0. הפונקציה מוגדרת, הפונקציה מוגדרת על כל הישר. בסדר? מה זה f גדול של 4? טוב, אז אלכסנדר אומר לנו ש-f גדול ב-4 הוא 1. רינה, נלחץ לך 0 חזק. מיטל שאלת מה הערך של הפונקציה ב-x שווה 3 חצי או 0. זה לא עקרוני.
מה שנקרא, אנחנו יכולים לבחור כל דבר. זאת אומרת, פה הגדרתי את זה, פה קטן ממש, אז ב-x שווה 3 זה 0. אז צריך לעשות פה נקודה מלאה כאן ונקודה ריקה כאן. כן, עדי, f של 4 שווה ל-f של 3, השאלה למה שניהם שווים. אז אכן שניהם שווים ל-1, כי שימו לב, ברגע שהגעתי ל-3, צברתי כבר את כל השטח. נכון? ולכן, עברתי את 3, הגעתי ל-4, לא נצבר לי עוד שטח, נכון? הגעתי ל-5 גם, אני כבר צברתי את הכל. f גדול של כל מספר שהוא גדול מ-3 הוא כבר 1. זאת אומרת, לפונקציית ההתפלגות המצטברת שלנו, גם היא פונקציית הענפים. ואנחנו רואים ש... אגב, אם עדיין יש בעיות בשידור, מי קודם כתב שיש לו בעיות? יואו. משה ורוחמה, נכון? אם עדיין יש בעיות, תרשמו, ושאני אוכל לעדכן את הטכנאי. אז ככה, f גדול של x, אנחנו רואים שעד 0, אנחנו לא צוברים שום דבר. אין כאן שטח, נכון? אז עבור x שקטן מ-0, הערך של פונקציית ההסתברות יהיה, פונקציית ההתפלגות המצטברת תהיה 0. אני רואה שזה נורא מטריד אתכם בצ'אט, אז הנה. השיפוע של קו ישר העובר דרך שתי נקודות זה y1 פחות y0 חלקי x1 פחות x0. זאת המשוואה. ונחזור לענייננו. עכשיו, עוד מעט נראה מה יקרה כש-x יהיה גדול או שווה מ-0 וקטן מ-2, אחר כך יהיה לנו x גדול או שווה מ-2, קטן מ-3, ועבור x שגדול או שווה מ-3, אמרנו, אנחנו כבר צברנו הכל, ולכן פה יהיה לנו 1. אז עכשיו מה שאנחנו צריכים למצוא, זה מה קורה בשני התחומים האלה. מה קורה כש-x הוא בין 0 ל-2, ומה קורה כש-x הוא בין 2 ל-3. אז בואו נראה, כש-x הוא בין 0 ל-2, בואו נצייר לנו שוב את הגרף המדהים. אנחנו אומרים, נניח ש-x שלנו פה. בין 0 ל-2. מה זה f גדול של x? אמרנו, זה כל השטח שמאלה ל-x. זאת אומרת, אני רוצה את השטח הזה. איך אני אמצא את השטח הזה? יעקב, שטח הטרפז פחות שטח המלבן זה נכון רק אם x שווה 2, אבל אם x הוא נגיד איפה שאני ציירתי אותו, אין לי כאן מלבן. אני צריך להוריד את המלבן ב-2 ו-3 וגם את הטרפז הזה.
איזה צורה גיאומטרית צבועה כאן בירוק? אז מיטל אומרת לי, זה יהיה F קטן של X. כפול X חלקי 2. או שאני צריכה לחשב את גודל השטח. אני אומרת, נניח שאני מסתכלת על X כאן. אני רוצה לתת נוסחה כללית לכל x בין 0 ל-2. אני רוצה לחשב את השטח, אז יש לי כאן משולש, נכון? משולש, בסיס כפול גובה, הבסיס הוא x, נכון? x פחות 0. מה הגובה? הגובה הוא באמת f של x, נכון? פונקציית הצפיפות, f קטן. לכן השטח יהיה בסיס x כפול הגובה f של x חלקי 2. עכשיו, מכיוון שאנחנו קודם מצאנו כבר את פונקציית הצפיפות, ואנחנו יודעים שבין 0 ל-2 פונקציית הצפיפות היא x חלקי 4, נכון? אז זה יהיה שווה ל-x חלקי 4 כפול x חלקי 2, שזה בדיוק מה שדימה כתב לנו קודם, x בריבוע חלקי 8. כלומר, עבור x שנמצא בין 0 ל-2, פונקציית ההתפלגות המצטברת היא x בריבוע חלקי 8. אז אנחנו יכולים לרשום לנו את זה פה. עכשיו, מה קורה כש-x הוא בין 2 ל-3? כן, בואו נסמן את זה בכחול. עכשיו x שלי הוא כאן. כלומר, עכשיו אני רוצה את כל השטח הזה. יעקב, פונקציית הצפיפות קבועה, אבל פונקציית ההתפלגות המצטברת לא יכולה להיות קבועה. ברור לנו שאם אנחנו ב-2, או ב-2.5, או ב-2.75, או ב-3, השטח שאנחנו צוברים הוא שונה. אני מסתכלת על השטח שנצבר. טוב, איך אני יכולה לחשב את השטח הזה? אז גם פה יש אפשר בכמה שיטות. אפשר להגיד, אני יכולה לחלק את זה שוב למשולש ומלבן. כן? המשולש, כן? במקרה הזה מאוד קל לחישוב, נכון? בסיס 2 גובה חצי. כפול חצי, כל זה חלקי 2, זה שטח המשולש, ועוד שטח המלבן. כמה זה שטח המלבן? בסיס כפול גובה. מה הבסיס שלי? שימו לב לא לטעות פה, הבסיס הוא לא x, הוא x פחות 2, רק חלק של המלבן. כפול חצי. אז יש לנו חצי, ועוד חצי כפול x מינוס 2, סך הכל x פחות 1 חלקי 2.
או אם אתם רוצים בדרך שונה, אפשר לחשב את שטח הטרפז. נכון? שטח הטרפז, בסיס תחתון הוא x. נכון? דרך אחרת. בסיס תחתון זה x. ועוד, הבסיס העליון הוא x פחות 2. כל זה אנחנו כופלים בגובה שהוא חצי ומחלקים בשתיים. וכמובן שזה אותו דבר. נכון? כי מה אנחנו מקבלים? 2x, 2x פחות 2 חלקי 4, שזה בדיוק כמו x פחות 1 חלקי 2. זאת אומרת, אנחנו צריכים גם את השטח של המשולש, כי אנחנו רוצים את כל השטח עד x. כל התפלגות מצטברת, אנחנו צריכים את כל השטח שמאלה ל-x. קטרינה, למה x פחות 2? כי המלבן זה רק המלבן הזה. בואו ננסה לסמן אותו כך. זה המלבן שלנו. ולכן הבסיס שלו זה x פחות 2. אז בואו נחזור רגע לרשום את זה בצורה מסודרת. אז פה היה לנו x פחות 1 חלקי 2. כלומר, פונקציית ההתפלגות המצטברת שלנו היא 0 עד 0. בין 0 ל-2 היא x בריבוע חלקי 8. בין 2 ל-3 היא x פחות 1 חלקי 2. ומעל 3 היא כבר 1. שימו לב, פונקציית ההתפלגות המצטברת היא פונקציה מונוטונית עולה. זאת אומרת, כי אנחנו כל הזמן רק יכולים לצבור עוד שטח, עוד הסתברות. אנחנו לא יכולים לרדת פתאום. נכון? לכן, אם המונוטונית עולה, היא תמיד תתחיל איפשהו באזור, כן, ב-0, ותגיע ל-1. אם היינו רוצים רק את השטח בין 2 ל-3, אז כן, לא היינו מתחשבים בטל בשטח של המשולש, אבל אנחנו רוצים את כל השטח עד x. יפה. אז מצאנו את פונקציית ההתפלגות המצטברת. עכשיו, לפי מה שאמרתי קודם, ברגע שיש לנו את פונקציית ההתפלגות המצטברת, למעשה אנחנו כבר יכולים למצוא כל הסתברות שאנחנו רוצים. רגע, אני אנסה לה... רוצה להעתיק לנו אותה. אז זאת פונקציית ההתפלגות המצטברת שלנו. עכשיו, בסעיף ד', אני רוצה שנחשב הסתברויות. כן? למשל, מה ההסתברות ש-x קטן או שווה מ-1? אני רוצה שנרשום את זה בעזרת f גדול. ההסתברות ש-x קטן או שווה מ-1. בתאל, כתבתי בין 2 ל-3, זה אומר איפה x שלי נמצא. כרגע, אני אומרת, אם x נמצא בתחום בין 2 ל-3, אז החישוב שלי הוא כזה. בסדר? לעומת קודם ש-x שלי היה בין 0 ל-2. זה איפה ממוקם x, לא רק שאני לא אומר שאת השטח שאני צריכה, אני צריכה בין 2 ל-3. אמרתי, אם x הוא מספר בין 2 ל-3, אז חישוב השטח צריך לכלול כמובן את המשולש ועוד חלק המלבן בין 2 ל-3.
מה ההסתברות ש-X יהיה קטן או שווה מ-1? איך אני יכולה לרשום את ההסתברות הזאת בעזרת F גדול? אז אכן, כמו שמיטל כתבה לנו, ההסתברות ש-x קטן או שווה מ-1, זאת בדיוק, זה בדיוק הערך של f גדול ב-1, ערך פונקציית ההתפלגות המצטברת ב-1. בסדר? עכשיו אני יכולה לבוא ולהגיד, טוב, אז למה זה שווה? אבל קודם כל מה שחשוב לי שתזהו, שכשאני שואלת מה ההסתברות שאיזשהו משתנה מקרי רציף יקבל ערך קטן או שווה מערך אחר, זה אומר, זה בעצם פונקציית ההתפלגות המצטברת שלו באותו ערך. יפה. עכשיו, כשאני באה לחשב את הערך של F גדול ב-1, אני אומרת, טוב, כשאני באה לחשב ערך של פונקציית ענפים, אני קודם כל צריכה למצוא באיזה ענף אני נמצאת. נכון? אז 1 זה בין 0 ל-2, אז אני בענף השני, ולכן ההגדרה של הפונקציה בתחום הזה היא x בריבוע חלקי 8. נכון? ולכן f גדול של 1 זה 1 בריבוע חלקי 8, ואומר שמינית. יפה. עכשיו אני מחפשת את ההסתברות ש-x גדול מ-2.4. איך אני יכולה למצוא את זה? בעזרת פונקציית ההתפלגות המצטברת. אני לא רוצה לחזור חזרה לגרף, אני רוצה להשתמש רק במה שנמצא מולי, רק בפונקציית ההתפלגות המצטברת. זה מכין אותנו לקראת הבאות. זה נכון שבמקרה הזה אפשר גם ללכת לגרף ולחשב ישירות, ואני רוצה לראות שנתרגל להשתמש בפונקציית ההתפלגות המצטברת. בתאל, למה 2.4? כי זה מה שהתחשק לי. אחד פחות, אקטרינה. כלומר, את אומרת לי, פונקציית ההתפלגות המצטברת, זה הסתברות לקטן שווה, ויש לי פה גדול, אז בואי קודם כל תעשי אחד פחות. נכון? זאת אומרת, תעשי אחד פחות, ההסתברות ש-X קטן או שווה מ-2.4. יופי. ולמה שווה ההסתברות ש-X קטן או שווה מ-2.4? איך אני יכולה לרשום את זה אחרת? נכון. ההסתברות ש-x קטן או שווה מ-2.4 זה בדיוק f של 2.4. אלכסנדר לא צריך את f של 3. זה פשוט f של 2.4. זאת אומרת, אתה יכול להגיד ש-1 זה f של 3, אבל זה מיותר. יפה. ועכשיו אנחנו צריכים למצוא מה זה f של 2.4. אדריאל, למה 1 פחות?
כי פונקציית ההתפלגות המצטברת מוגדרת להיות ההסתברות ש-x קטן או שווה מ-x. ופה אני רוצה גדול. גדול לא מתאים לי לפונקציית התפלגות מצטברת. אז דבר שאני רוצה לייצר לי הסתברות של קטן שווה. אז אני הולכת על המאורע המשלים. נכון? ואנחנו יודעים שההסתברות של המאורע המשלים היא 1 פחות ההסתברות. נכון? אז ההסתברות ש-x גדול מ-2.4 זה כמו 1 פחות ההסתברות ש-x קטן או שווה מ-2.4. וכאן אני כבר נמצאת בדיוק בפורמט של פונקציית התפלגות מצטברת. 2.4 נמצא בין 2 ל-3. ולכן עכשיו אני בהגדרה הזאת. כלומר, 1 פחות 2.4 פחות 1 חלקי 2. זו ההגדרה של פונקציית ההתפלגות המצטברת בין 2 ל-3. נכון? 2.4 פחות 1, 1.4 חלקי 2, 0.7, 1 פחות 0.7, שזה באמת 0.3. בסדר, עכשיו, שימו לב, בשאלה הזאת יכולנו גם להגיד, טוב, מה את רוצה? 2.4 זה בדיוק שטח מלבן. כן, אפשר גם לפתור את זה כך. אבל, כמו שאמרתי, אני מכינה אותנו לבאות, ואני רוצה שננסה להתרגל כבר עכשיו להשתמש בפונקציית ההתפלגות המצטברת, כאילו שזה כל מה שיש לנו. איזה עוד הסתברות רציתי שנחשב? מה ההסתברות ש-x יהיה גדול או שווה מ-1, וקטן או שווה מ-2.5? איך נמצא את זה? בעזרת פונקציית ההתפלגות המצטברת. הנה אני מזכירה. בסדר? אז אם אני רוצה בין 1 ל-2.5, כן? אז הנה מיטל כתבה לנו, זה F גדול של 2.5 פחות F גדול של 1. עכשיו, F גדול של 1 כבר חישבנו קודם, יצא לנו שמינית, נכון? ו-2.5 נופל בענף בין 2 ל-3, זאת אומרת, x פחות 1 חלקי 2, אז יש לנו 2.5 פחות 1 חלקי 2 פחות שמינית. אז 1.5 פחות 1 חלקי 2 זה 3/4, יש לנו 3/4 פחות שמינית, אז יש לנו 5 שמיניות, או 0.625, מי שרוצה את זה בעשורני. יפה. אז זאת דוגמה למקרה של פונקציה צפיפות שמורכבת מקווים ישרים. ושוב, מה שחשוב לנו שתזכרו. פונקציה צפיפות, שטח מתחת לגרף חייב להיות שווה ל-1. נכון? ובעזרת זה מצאנו פה את K. אחר כך מצאנו את פונקציית רשמנו את פונקציית הצפיפות בצורה מפורשת, פונקציית ענפים. רשמנו את פונקציית ההתפלגות המצטברת לידי חישוב שטחים מתחת לגרף, כן, משולש וטרפז ומלבן, זה בעצם מה שהשתמשנו בו. ובסוף,
בעזרת פונקציית ההתפלגות המצטברת חישבנו הסתברויות. עכשיו, בדוגמה הזאת יכלנו לחשב גם את ההסתברויות בעזרת חישוב שטחים ישיר. כן? אבל אם כבר עשינו את העבודה והכנו את פונקציית ההתפלגות המצטברת, אין סיבה לא להשתמש בה. ולחשב שוב את אותם, לעשות שוב את חישובי השטחים שעשינו כשבנינו את פונקציית ההתפלגות המצטברת. עכשיו, למקרה הזה של פונקציית צפיפות לינארית למקוטעין, יש מקרה פרטי. והמקרה הפרטי הוא משתנה מקרי אחיד, כן? זוכרים שהיה לנו אחיד בבדית? אז עכשיו יש לנו אחיד רציף. עכשיו, אני לא אעבור על זה. את זה אתם תקראו לבד ביחידה. זה נמצא בדוגמה 14 בעמוד 35. וזה חשוב. בסדר? צריך, אני... אין לנו פה פשוט מספיק זמן לעבור על זה, אבל... כן? מה זה אומר משתנה מקרי אחיד רציף? זה בעצם אומר שפונקציית הצפיפות היא איזשהו, כן? מצב כזה. זה אומר שזה אחיד רציף בין A ל-B. כן? מעל התחום שבו המשתנה המקרי הוא 0, הוא קו ישר. עכשיו, מה מיוחד במקרה הפרטי הזה? לכל משתנה מקרי רציף, בדיוק כמו לחברו הבדיד, יש תוחלת בשונות. רק שבמקרה הרציף, החישוב של התוחלת בשונות, כן, אם תזכרו, בבדיד עשינו סכומים. ברציף, כל מה שהיה סכום בבדיד הופך להיות אינטגרל ברציף. כל מה שהיה סכום בבדיד הוא הופך להיות אינטגרל ברציף. ומכיוון שאנחנו לא עושים אינטגרלים, אז למשל, לא עניין, לא שאלתי אתכם מה התוחלת, למשל, של המשתנה מקרי שעשינו בדוגמה הקודמת. במקרה של משתנה מקרי אחיד, כיוון ששוב, זאת התפלגות עם שם, אז יש לנו נוסחאות לתוחלת והשונות. כן? שתקלו ביחידה, תראו שהן מאוד מאוד מזכירות את הנוסחאות עבור משתנה מקרי אחיד בדיד, אך יש הבדלים. בסדר? אז שימו לב. בהחלט, לפתוח את היחידה, עמוד 35, דוגמה 14, לקרוא על משתנה מקרי אחיד רציף, להבין מה רוצים לכם. אם יש בעיה, הפורום פתוח לשאלות. יפה. ואנחנו עוברים למקרה השני. שהוא התפלגות נורמלית. בסדר, זה מעמוד 36 והלאה. יפה. עכשיו, בהתפלגות נורמלית אנחנו גם נחלק את זה לשני חלקים. אנחנו נתחיל ממה שנקרא התפלגות נורמלית סטנדרטית. משתנה מקרי נורמלי סטנדרטי מסמנים ב-Z. עכשיו, אני לא ארשום לכם במפורש את פונקציית הצפיפות של משתנה נורמלי סטנדרטי. זה מופיע ביחידה. לא רע לראות את זה לפחות פעם אחת. אבל מה כן יש לי לספר לכם? גרף. פונקציית הצפיפות של משתנה כזה הוא עקומה דמוית פעמון סימטרית סביב אפס. בסדר, נראה איך ילך לי עם הציור. בסדר, כשהציר
יושב פה. צריך קצת לטפס. כאן זה אמור להיות, זה בערך עקומה של נורמלי סטנדרטי. עד כמה שכישרון הציור שלי מאפשר. בסדר? זה הפעמון הידוע. היא פונקציית התפלגות נורמלית, התפלגות מאוד מאוד נפוצה. למה? תלמדו, מי שילמד את הקורס הבא בהעסקה סטטיסטית, יבין למה אנחנו רואים אותה כל כך הרבה. למה היא באמת נמצאת כל כך הרבה. ומכיוון שהיא כל כך נפוצה, נתנו שם עצמאי לפונקציית ההתפלגות המצטברת של המשתנה הנורמלי הסטנדרטי. נראה את פונקציית ההתפלגות המצטברת. מסמנים בפי של Z. כן? האות היוונית פי של Z. פי, סליחה. זאת אומרת, פי של Z שווה להסתברות שהמשתנה הנורמלי סטנדרטי Z יקבל ערך קטן או שווה מ-Z. עכשיו, כמו שאמרתי קודם, עבור פונקציית הצפיפות של משתנה נורמלי סטנדרטי, אין אפשרות לחשב בצורה מדויקת בעזרת אינטגרל מסוים את השטח מתחת לגרף. ולא ניכנס לסיבה למה. זה באמת בקורס בחדר, או באינפי. ולכן אנחנו משתמשים בטבלה של ערכים, טבלה של הגיעו לה בשיטות קירוב, נומריות למיניהן, שנמצאת בעיקרון, בואו נרשום, בסדר? מה אמרנו? אין אפשרות לחשב באופן מדויק ובאופן ישיר את השטח מתחת הגרף, ולכן נשתמש בטבלה, בטבלה מופיעה בעמוד 92 ביחידה 9. עכשיו שימו לב, למה אני מפנה אתכם, דימה, Z גדול זה השם של המשתנה, Z קטן זה ערך ספציפי. זאת אומרת, למשל, מה ההסתברות שמשתנה המקרי, נורמלי סטנדרטי יקבל ערך קטן שווה מחצי? זה הסתברות ש-Z קטן או שווה מחצי. בסדר, אז חצי זה ה-Z הקטן, Z גדול זה השם של המשתנה. למה חשוב לי להגיד לכם איפה מופיעה הטבלה? ובכן כך, אנחנו הולכים וקרבים לקראת בחינה, תגמר בקורס, ויתכן מאוד שבבחינת תגמר תצטרכו לענות על שאלה בהתפלגות נורמלית, ותצטרכו את הטבלה הזאת. הטבלאות שממוקמות, כן, כתבתי לכם, נכון, ובסוף חוברת המטלות, כמו שמשה כתב, איפה נמצאת הטבלה. אז אחד, יש טבלה גם בסוף חוברת המטלות, ושמתי לכם באתר איזשהו קובץ שאני אשתמש בחלקים ממנו. אבל בבחינה מה שיהיה לכם זה לא חוברת המטלות, אלא רק יחידת הלימוד. ולכן כדאי מאוד שכבר עכשיו תכירו את מיקום הטבלה ביחידת הלימוד, כדי שאני לא אקבל את השאלות במהלך הבחינה. אוי, איפה נמצאת הטבלה הנורמלית? אוי. כן? אז לא. בזמן הבחינה זה לא הזמן לחפש איפה נמצאת הטבלה, כדאי לדעת קצת קודם. בסדר? אז עמוד 92.9 זה העמוד האחרון. כן? פותחים את הספר מבסוף, מעבירים את דף התיקונים ומגיעים לטבלה. יפה. אז כך, אני אנסה להראות לכם את הטבלה כפי שהיא. כן, אתם לא ממש יכולים לקרוא פה משהו. אני מקווה שכמו שביקשתי, יש מולכם את הטבלה, כך שאתם תוכלו לראות מדף
שהוא קצת יותר קרי, אבל רק כדי שנראה את המבנה, ואז נעבור לראות חלק קצת, חלק קטן יותר מהטבלה שהגדלתי. המבנה של ה, כן, הכותרת, פונקציית ההתפלגות המצטברת, של משתנה נורמלי סטנדרטי, פי של זה. אז ככה, מה יש לנו? פה יש לנו את Z. עכשיו, Z קטן. הערך שעות, את הערך פונקציית ההתפלגות המצטברת בו, אני מחפשת. פה, בטור, יש לי עשיריות ואחדות. ובשורה, יש לי מאיות. זה בעצם הכותרת של הטבלה. בתוך הטבלה מה שיש לי זה את הערך של פי של Z. בסדר? למשל, אם אני ארצה לדעת, בסדר? מה זה פי של 1.52, אז אני צריכה ללכת ל-1.5 בטור, הנה זה כאן, ול-0.02, כן, זה המאיות שלי בשורה, כאן, ולמצוא את ההסתברות שנמצאת במפגש ביניהם. זאת אומרת, פי של 1.52 זה 0.9357. אז ככה קוראים את הטבלה הזו. בואו נעשה כמה דוגמאות. איך משתמשים בטבלה? אז בואו נראה. מה ההסתברות ש-Z יהיה קטן או שווה מ-0.52? אז דבר ראשון שוב, אני רוצה שקודם כל נרשום את זה במונחי פי, במונחי פונקציית ההתפלגות המצטברת של Z. מה זה במונחי פי? לפני שאני הולכת לטבלה בכלל, לחפש את הערך. נראה לכם פי של Z, זה ההסתברות של Z קטן או שווה מ-Z. D למה 1 פחות? אני בקטן שווה, אני לא צריכה 1 פחות. אני בדיוק כרגע בקונספציה של פונקציית התפלגות מצטברת, קטן שווה. אני לא צריכה פה אחד פחות, כמו שרס כתב, זה בדיוק פי של 0.52. יפה. כשכבר הגעתי לפי של, עכשיו אני יכולה ללכת לטבלה. בסדר? בואו נלך לחלק של הטבלה שהגדלתי, שאפשר יהיה לקרוא במשהו, פרוט שקווה שאתם רואים את זה על המסך שלכם קצת יותר טוב ממה שאני רואה את זה פה לטלוויזיה. בסדר? אז 0.52, אז אני הולכת בטור על 0.5, בשורה על 0.02, כי יש לי שתי מאיות, וחיבור שלהם
מביא אותי לכאן. נכון. כמו שכתבה לי בת אל, 0.6985. יפה. מה ההסתברות ש-Z יהיה גדול או שווה מ-1.31? שוב, אני קודם כל מתרגמת לפי, לפני שאני הולכת לטבלה. רק כשהגעתי למצב של פי של משהו, אז אני ניגשת לטבלה. אז מה אני צריכה לעשות קודם? אלא ההסתברות שווה ל-0.6985. לא קטנה שווה. זאת ההסתברות. נכון. יפה. מכיוון שאני רוצה עכשיו גדול שווה, אז אני צריכה ללכת, קודם כל, להפוך... כדי שאני אוכל ללכת לפונקציית התפלגות מצטברת, אני צריכה קטן שווה, אז אני הולכת ל-1 פחות המאורע המשלים, נכון? 1 פחות ההסתברות ש-Z קטן או שווה מ-1.31, וזה, כמו שעדי כתבה לי, 1 פחות פי של 1.31. ועכשיו אני הולכת לחפש בטבלה מה זה פי של 1.31. אדריאל כבר כתב לי את התשובה. וגם עדי. רגע. בתאל עוד שנייה אני חוזרת אלייך. אני רוצה רגע לרגשת לפה. 1.31, בואו ניקח צבע אחד. אז אני הולכת ל-Z שהוא 1.3. בטור. 0.01. והחיבור יהיה 0.9049. שזה אכן 0.0951. עכשיו אני רוצה להתייחס גם למה שבתאל וגם למה שיעקב כתבו לי בצ'אט. אז כך, בתאל, Z קטן שווה מ-0.52, נכון? פונקציית התפלגות מצטברת, זה ההסתברות למאורע כזה, נכון? כשאני כותבת פי של 0.52, אני בעצם כותבת מה ההסתברות ש-Z יהיה קטן שווה מ-0.52. זה, מה שכתוב פה, זה בדיוק אותו דבר, רק צורת רישום שונה. פי ב-0.52 זה לא מה ההסתברות ש-Z שווה 0.52, אלא מה ההסתברות ש-Z קטן או שווה מ-0.52. ולכן זאת, יש פה שוויון במה שרשום בטבלה, ולא קטן שווה. עכשיו, יעקב שאל, למה כתבתי פה, בצדק, למה המאורע המשלים של Z גדול או שווה מ-1.31, כן, זה Z קטן או שווה מ-1.31. נכון, למען הדיוק הייתי אמורה לכתוב פה קטן ממש. למה לא הקפדתי בזה? כי האם במשתנה מקרי רציף, בואו נרשום לנו את זה רגע, יש הבדל בין ההסתברות ש-X קטן או שווה מ-A, וההסתברות
ש-x קטן ממש מ-a. ודימה כבר אמר לך יעקב, עכשיו אני אגיד לכולם מה דימה אמר. דימה אמר השווה לא משנה, כי בנקודה זה שווה לאפס, נכון? כי מה ההבדל בין שניהם? נכון? ההסתברות ש-x קטן הוא שווה מ-a, שווה להסתברות ש-x קטן ממש מ-a, נכון? ועוד ההסתברות ש-x שווה ל-a. אבל אנחנו אמרנו בהתחלה שההסתברות שמשתנה מקרי רציף יקבל ערך ספציפי היא 0. ולכן במשתנה מקרי רציף אין הבדל בין x קטן שווה מ-a ו-x קטן מ-a, x גדול שווה ו-x גדול ממש. ולכן לא הקפדתי על זה, אבל אתה צודק שעל פניו זה הדבר המדויק. שמבחינת ההסתברויות זה לא משנה. בואו, אני רוצה שנחשב עוד הסתברות אחת. וההסתברות הבאה שאני רוצה שנחשב זה מה ההסתברות ש-z קטן או שווה ממינוס 0.4. מה זה במונחי פי? את הולכת מהר מדי, את מקלקלת לי את כל הפן. מה שכתבת הוא נכון, אבל אני רוצה שנגיע לזה עוד רגע. טוב. אז על פניו, ההסתברות ש-z קטן הוא שווה ממינוס 0.4, נכון? זה בדיוק. ערך פונקציית ההתפלגות המצטברת במינוס 0.4. נכון? זה פי של מינוס 0.4. אבל כשאני ניגשת לטבלה, ואני אלך לטבלה הגדולה, אנחנו נראה שהערך של z הכי קטן שמופיע, נכון? הוא 0. תסתכלו אצלכם, תוכלו לראות. פה אני מניחה שאתם לא מצליחים לראות כלום. אבל הערך הכי קטן שמופיע בטבלה עבור z הוא 0. כל הערכים של z שמופיעים פה הם ערכים אי-שליליים. בסדר? אז מה אני עושה? אז אני נזכרת איך נראית פונקציית התפלגות, פונקציית הצפיפות של משתנה מקרי נורמלי סטנדרטי. וננסה שוב את כוחנו בציור. נניח שזה סימטרי, כשפה זה 0. ואני רציתי, נניח שזה מינוס 0.4. נכון? אני רציתי את השטח הזה. אבל אמרנו שפונקציית הצפיפות של נורמלי סטנדרטי היא עקומה סימטרית סביב 0. ולכן באמת, כמו שגם עדי וגם מיטל כתבו לי, ההתפלגות הזאת היא סימטרית. היא יכולה להסתכל, שוב, זה לא כל כך נראה בציור שלי, תסלחו לי, היא יכולה להסתכל על 0.4, והטענה היא שהשטח הזה, ששני השטחים האלו שווים. סימטריה.
אז האם, מה אנחנו יכולים להגיד על השטח הזה? מה אנחנו יכולים להגיד על השטח שמעל 0.4? נכון? זה בדיוק ההסתברות. אני אעבור לטוש דק, ואז יכול לכתוב את זה יותר ברור. זאת ההסתברות ש-Z גדול מ-0.4. נכון? וכמו שעשינו קודם, עוברים לקטן שווה, 1 פחות ההסתברות ש-Z קטן הוא שווה מ-0.4, שזה בדיוק 1 פחות פי של 0.4. מתן, עוד לא גמרתי להסביר את הדוגמה במספר השלילי, אז איך אפשר עוד פעם? רגע, עוד לא סיימנו את זה. אנחנו במהלך. אני לוקחת את הסימטרי סביב 0, כלומר, אם יוצאו ממני את מינוס 0.4, אני מסתכלת על 0.4, אבל השטח מעליו. זו הסתברות ש-Z גדול ממש מ-0.4, זה 1 פחות ההסתברות ששמאלה ל-0.4, שזה בדיוק פי של 0.4. כלומר, שהשטח שמתחת למינוס 0.4 הוא בדיוק 1 פחות פי של 0.4. נכון, אני לוקחת את זה ומחזירה את זה לפה. זאת אומרת, מספר שלילי תמיד יהיה סימטרי, במספר שלילי אנחנו תמיד תלך להשתמש בסימטריה. עכשיו, אנחנו קיבלנו פה, רגע לפני שנלך לטבלה, בעצם קיבלנו פה משהו כללי, אני יכולתי לעבוד פה עם ערך כללי ולקבל, אתם יודעים מה, רגע, בואו כן נלך לטבלה קודם, אני ארשום את זה פה. הנה הטבלה הקטנה שלנו, פי של 0.4. אז פה אנחנו הולכים ב-Z שהוא 0.4. ובמאיות ב-0. ואנחנו מקבלים שפי של 0.4 זה 0.6554. כלומר, ההסתברות ש-Z קטן או שווה ממינוס 0.4, שזה פי של מינוס 0.4, יהיה 1 פחות פי של 0.4, ואחרי שנלך לטבלה זה יהיה 0.3346. עכשיו, מה שרציתי לכתוב לנו פה, זה את הכלל הבא, שפי של מינוס Z, יהיה תמיד שווה ל-1 פחות פי של Z. הנה, זה בדיוק מה שמצאנו כאן. כן? פי של מינוס 0.4 שווה ל-1 פחות פי של 0.4. ואם לא זוכרים, אז מציירים רגע את הציור ונזכרים בסימטריה ורואים איך זה עובד. יפה. אז עד עכשיו שאלנו את עצמנו מה ההסתברות של ערכים מסוימים. עכשיו אני רוצה ללכת ולשאול את עצמי שאלה מהכיוון ההפוך. ששוב חוזרת בעצם למקורותינו ביחידה 5. והשאלה שלי היא, מהו הרבעון העליון של משתנה נורמלי סטנדרטי? אוקיי,
עכשיו, מה זה אומר לחפש, מה זה בעצם לשאול, מה זה הרבעון העליון של משתנה נורמלי סטנדרטי? מזכירה לכם רבעון עליון, כשהיינו ביחידה 5, זה הערך ש 75%, כן, 3/4 מהתצפיות מתחתיו. במקרה שלנו, זה הערך שההסתברות להיות קטן שווה ממנו היא 0.75. כלומר, מה שקורה הוא שבעצם אנחנו מחפשים איזשהו ערך A, נסמן רגע, אני לא אשתמש בסימון הרגיל כדי שלא יהיה לנו יותר מדי סימונים. כן, אנחנו מחפשים A כך שיתקיים שההסתברות ש-X קטן מ-A תהיה 0.75. מה הערך שההסתברות להיות קטן ממנו היא 0.75? סליחה, לא X. Z, אנחנו בנורמלי, סטנדרטי. נכון? אבל מה זה ההסתברות ש-Z קטן מ-A או קטן שווה מ-A? שוב, לא כל כך עקרוני. איך סימנו את זה? איך אני מסמנת את ההסתברות ש-Z קטן או שווה מ-A? בסדר? קודם היה לי Z קטן או שווה מ-0.52, זה היה פי של 0.52. אז אם זה עכשיו Z קטן או שווה מ-A, טל ודימה, אתם רשים לי ישר רק תשובה. נכון, יעקב, פי של A. נכון, זאת אומרת, אני מחפש את A, כך שיתקיים שפי של A הוא 0.75. אז אם אני הולכת רגע לטבלה, בטבלה אמרנו שבחוץ יש לנו את הערכים, ובפנים את ה-Z, ובפנים יש לנו את ההסתברויות. ואנחנו כל הזמן, מה שעשינו זה לקחנו את ה-Z, ומצאנו את ההסתברות. עכשיו בעצם מבקשים מאיתנו לעשות את הדרך ההפוכה, נכון? אומרים לי את ההסתברות ואומרים לי תמצאי את ה-Z. נכון? כי אני יודעת, אני רוצה פי של A שייתן, שיחפש A כך שפי שלו זה 0.75. אז בעצם מה שאני אמורה לעשות זה ללכת ולחפש פה בטבלה איפה יש לי 0.75 ואז לצאת החוצה. כן? עכשיו, אין פה ערך שהוא בדיוק 0.75, יש כאן 0.7486 ו-0.7517. כש-0.7486 זה... איפה היה לי? זה כאן, והשני הוא כאן. כן? ואם יוצאים החוצה... כן, זה 0.67 או 0.68. בסדר? עכשיו, זה העיקרון, אבל אז, אם אתם מסתכלים בדף שיש לכם, בטבלה שיש לכם, או בספר, או בחוברות המטלות, אתם רואים שיש טבלה קטנה למטה, פה לא שמתי אותה ביחד כדי שיהיה לנו יותר פשוט, אבל הנה הטבלה הזאת כשהיא מוגדלת. טבלת עזר. Z כפונקציה של פי של Z. כלומר, בטבלה הזאת נתנו לנו את פי של Z, ולכל פי נתנו את ה-Z המתאים לו. עכשיו, לקחו לא כל פי של Z, אלא ערכים שהם נפוצים, שמשתמשים בהם יותר.
כן? אז למשל, אנחנו רצינו פי של A שווה ל-0.75, אז אני אומרת, איפה פי של Z שווה 0.75? הנה, כאן. נכון? אז ה-Z המתאים לזה הוא 0.674. בסדר? אז אם אני מחפשת, נתונה לי ההסתברות ואני רוצה את הערך, את Z, אז אני אלך לטבלת עזר. אם יש את ההסתברות שרוצים, נמצאת פה, אני אקח. אם לא, אני אלך לטבלה הגדולה וחפש שם. בסדר? אז מטבלת העזר, אנחנו מקבלים ש-A הוא 0.674. עכשיו, אחרי שמצאתי את הרבעון העליון, עכשיו אני רוצה לשאול מהו העשירון התחתון. אז מה אני מחפשת עכשיו? בואו נסמן. מוחמד, טבלת העזר נמצאת מתחת לטבלה. כן, זה עמוד שיש בו את הטבלה הגדולה ומתחתיו את טבלת העזר. בסדר, מה אנחנו מחפשים עכשיו? בואו נסמן את זה רגע ב-B, שיהיה לנו נוח להתייחס. העשירון התחתון נסמן אותו ב-B. מה אני מחפשת עכשיו? נכון? אז אנחנו מחפשים B, כך שיתקיים שההסתברות ש-Z קטן או שווה ל-B, למה שווה? זה נכון, רק זה בערך שמונה שלבים מאיפה שאני נמצאת קדימה. מה זאת אומרת מעל עשירון התחתון? לא. עשירון התחתון זה הערך שהסתברות להיות מתחתיו היא 0.1. עשירון תחתון, לא רבעון תחתון. בסדר? זאת אומרת, אני רוצה שההסתברות הזאת תהיה 0.1. עכשיו, בדיוק כמו קודם, זה בעצם כמו להגיד, נכון? שאני מחפשת B כך שפי של B שווה ל-0.1. עכשיו, אני מחפשת B כזה. מה אתם יכולים להגיד לי על ה-B הזה? רגע לפני שאני מוצאת מספר מדויק. אתם יכולים להגיד לי למשל מה הסימן של B? אני מחפשת עכשיו מספר שיהיה B הזה, הוא יהיה חיובי או שלילי? אז מיטל אומרת לי ש-B הוא שלילי, ואני מאוד מסכימה.
בואו נעזר עוד פעם בציור. ציור זה דבר, זה מאוד קטן. ציור זה דבר שמאוד עוזר לנו. גם אם הוא לא מדויק. בסדר? אז אנחנו מחפשים את ה-B הזה. הנה מיסטר B. אנחנו רוצים שהשטח הזה יהיה 0.1. עכשיו, למה אני ידעתי לצייר אותו פה? כי אם פה 0, נכון? השטח עד 0, מכיוון שאמרנו שהגרף הזה סימטרי, נכון? אז מה זה פי של 0? נכון? השטח עד 0 הוא בדיוק חצי. נכון? 0 זה בעצם החציון של המשתנה הזה. נכון? אז אם אני רוצה שטח שהוא פחות מחצי, גם אנחנו רואים את זה בטבלה, כן? פי של 0 זה חצי. אז אם אני מחפשת ערך שהשטח עד אליו הוא פחות מחצי, אז ברור לי שהוא יהיה שלילי. בסדר? ולכן אם אני מחפשת, אם השטח עד b צריך להיות 0.1, אז ברור לי ש-b צריך להיות קטן מ-0. עכשיו, גם בטבלת העזר, כן, שימו לב, הערך הכי קטן של פי שמופיע הוא חצי, כי כל הזדים הם חיוביים. כן, גם פה אנחנו רואים פי של z שווה חצי, אז z שווה 0. כלומר, אני צריכה לעשות פה איזשהו תהליך, ואני לא יכולה ללכת ישר לטבלת העזר. עכשיו, אני כתבה לי פי של מינוס b שווה ל-0.9. כלומר, כמו שעשיתי קודם, כשחיפשתי מה זה פי של מינוס 0.4 והשתמשתי בסימטריות, גם כאן אני רוצה להשתמש בסימטריות. כן? למה? אם אני אלך ואסתכל על מינוס b, עכשיו רואים כמה אני ציירתי, זה לא סימטרי, אבל נניח, נניח שזה סימטרי, מה שמצויר כאן, ונסמן כאן את מינוס b. אז השטח מעל מינוס b, מכיוון שזה סימטרי, הוא גם 0.1. מוחמד, לא הבנתי את ההערה. מה זאת אומרת, אבל לא אמרנו לפני דקה שעל כל פלוס יש הסתברות דומה במינוס? את זה לא הבנתי. בואו, אני אמשיך עם זה ונראה אם זה יהיה ברור, חמה. בסדר? פי, בסדר, השטח מעל מינוס b הוא 0.1. נכון? ולכן השטח מתחת ל-b, למינוס b, יהיה 0.9. כמה, מההערה הזאת אנחנו נלמד שיש לך בעיה של פיצול אישיות. מה זה גם אני לא הבנתי אותה, את מה שכתבתי בעצמי. את מה שאת כתבת, את לא הבנת? טוב. נכון? אז מהציור הזה אנחנו רואים שפי של מינוס b זה 0.9, כן? השטח שמאלה ל-b, למינוס b. עכשיו שימו לב, זה גם מסתדר בדיוק עם מה שרשמנו פה. נכון? כי פי של מינוס b, נכתוב את זה בצבע אחר רגע. פי של מינוס b, אולי זה רוחמה יסדר לך מה שלא היה ברור קודם. פי של מינוס b זה בדיוק 1 פחות פי של b. זה מה שכתבנו שם. פי של מינוס z שווה ל-1 פחות פי של z. אבל פי של b אנחנו רוצים שתהיה 0.1. ולכן זה 0.9. נכון? אז מה שמסתדר לנו מהציור, גם מסתדר לנו מהנוסחאות. יפה. אבל 0.9, אם מינוס b, ההסתברות להיות קטן ממנו 0.9, זה מינוס b הוא כבר חיובי, את זה אני יכולה למצוא בטבלה. נכון? אז יפה. אז למה שווה מינוס b? אני אלך לטבלת העזר. ואני אלך ל-0.9
פי של Z שהוא 0.9. כן? והנה, מינוס B זה 1.282. ואם מינוס B זה 1.282, אז כמובן ש-B הוא מינוס 1.282. ואכן קיבלנו ש-B הוא שלילי כמו שציפינו. בסדר? כלומר, העשירון התחתון של משתנה נורמלי סטנדרטי הוא מינוס 1.282. בואו נעשה רגע של סידור עניינים. אנחנו נקרא עומדים לפני סיום. ראינו בהתחלה מה זה בכלל, איך אנחנו מטפלים במשתנה מקרי רציף. נכון? ראינו את פונקציית הצפיפות. את פונקציית ההתפלגות המצטברת, ואיך בעזרת פונקציית ההתפלגות המצטברת אנחנו יכולים לחשב הסתברויות. ואז אמרנו, אנחנו מטפלים בשני טיפוסים של פונקציות צפיפות. הטיפוס הראשון הוא פונקציות צפיפות לינאריות למקוטעין, וראינו איך אנחנו מטפלים בפונקציה כזאת. והטיפוס השני הוא התפלגות נורמלית. והתחלנו לטפל בהתפלגות נורמלית סטנדרטית שסימנו אותה ב-Z. את המשתנה הזה ב-Z. וראינו שאנחנו מסמלים את פונקציית ההתפלגות המצטברת ב-Phi. הכרנו את הטבלאות, הטבלה הגדולה וטבלת העזר, וראינו איך אנחנו מחשבים בעזרתן הסתברויות. אז בהתחלה ראינו איך אנחנו מחשבים הסתברויות מהטבלה, ואחר כך איך אנחנו מוצאים ערכים שההסתברות עד אליהם נתונה. כן? במקרה שהערך יהיה חיובי ובמקרה שהערך יהיה שלילי. ואת כל זה לגבי התפלגות נורמלית עשינו לגבי התפלגות הנורמלית הסטנדרטית. מה צפוי לנו בשבוע הבא? אז בשבוע הבא אנחנו נמשיך לטפל בהתפלגות הנורמלית, אבל אם היינו קודם בהתפלגות הנורמלית סטנדרטית, עכשיו אנחנו עוברים להתפלגות נורמלית כללית. נורמלית כללית. בסדר? אנחנו עדיין, גם לשבוע הבא צריך את הטבלה הנורמלית, כן? אז גם ששבוע הבא היא תהיה אצלכם. אז זה בא לסגור לנו את כל החומר, ובזמן שישאר לנו נעשה דוגמאות, שאלות. שאלות לתרגול. נראה לי שכבר נחליל גם את יחידה 8 בתוך הסיפור. אם יש לכם לקראת שבוע הבא שאלות שאתם רוצים שאני אתייחס אליהם, אתם מוזמנים להעביר אליי. יקטרינה, האם יהיה שיעור חזרה? שאלה טובה. אני מודה שעוד לא החלטתי. בעיקרון השיעור הבא, השיעור האחרון שלנו, השיעור של השבוע הבא, השיעור המתוכנן. ייתכן, נראה איך אני ארגיש במצבנו בסוף שבוע הבא, ייתכן שאני אחליט לעשות שיעור חזרה כלל קורסי, אבל ייתכן שהוא לא יהיה בשעה הזו, אלא שהוא יהיה בשעות הבוקר. שוב, אני אוציא הודעה מסודרת,
אם נחליט לקיים, אם אני אחליט לקיים שהוא חזרה, מתי הוא יהיה, באיזה שעות וכן הלאה. איליה למתי ממן 15, אני מפרסמת את הפתרון ביום ראשון הבא, בבוקר. אז לכל היוחר עד יום ראשון, ממן 15. זהו, אנחנו נסיים פה היום. בסדר, אז שבוע הבא נסיים עם התפלגות נורמלית וניקח שאלות לא רק במשתנה רציף, אלא בכלל על כל הקטע האחרון של החומר, נראה לי. אולי ניקח כמה שאלות מבחינה. שוב, אם יש משהו שאתם רוצים ספציפית, ראיתם שהתחלתם לעבור על שאלות לבחינה וראיתם דברים שאתם רוצים שנעבור עליהם, תשלחו לי במייל, בוא נגיד עד יום ראשון, כדי שאני אספיק מטל. כל השיעורים מוקלטים, זאת אומרת, אם שיעור החזרה יהיה מוקלט. הכל מוקלט. זהו. אם יש לנו, כן, יש לנו איזה דקה, אז רק אני רוצה להראות לכם, אני לא זוכרת אם הראיתי לכם, אבל אין לי זמן לראות. בלשונית הראשונה באתר הקורס משאבי למידה כלליים, שפותחים אותה, יש קישור שנקרא בחינות גמר, זה בחינות הגמר העדכניות, יותר מאשר מה שיש לכם בצד ימין שם הקישור לספרייה. אז זה הקישור הרלוונטי יותר לגבי בחינות גמר. תפתחו את זה, תראו, תקבלו תמונה מה קורה. אז אנחנו נסיים פה להיום. ערב טוב ושבוע מוצלח.